יליד דבוריה שבגליל, חי בירושלים שנים רבות, ומנהל את המחלקה לכירורגיה כללית בבית החולים הדסה הר הצופים. פרופסור עיד הוא מבחירי המנתחים בישראל, מי שביצע את השתלת הכבד המוצלחת הראשונה בארץ, וממייסדי המרכז הלאומי להשתלות. במסגרת עבודתו הציל פרופסור עיד את חייהם של מאות מטופלים, בהם נפגעי טרור רבים. פעילותו הרפואית רבת השנים היא סמל לפסיפס הירושלמי הייחודי של בני עדות ודתות שונות, ומסמלת את המחויבות המשותפת לערך החיים. תעלה המשואה! אני אחמד בן סלימן ועיישה עיד זכרם לברכה מדליק מסוע זו וכל אנשי מערכת הבריאות בירושלים המקדישה את חייהם להצלת חיים לבריאות לאיכות החיים של כל אדם ואדם באשר הוא אדם לכבודה של ישראל, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. לכבוד האחווה, לכבוד שירות הנפש, לכבוד העתיד המשותף לכולנו, יהודים, ערבים, יחד, ולתפארת מדינת ישראל.